to put yourself in the place of the Palestinians, do you think, knowing what you know, do you think you would act any differently? It depends. I mean, not all the Palestinians act the same. I don't know if I would make violence. I would fight for my freedom somehow. Okay. Do you think that knowing what you know, there's something the Palestinians are doing that they should be doing better? Because obviously what they're doing isn't working very well. I think there are things they can do better. They should be more united, I think, and decide on one way that they're going for, not Hamas, Fatah, everyone doing whatever he wants. But it's a struggle, and they live in a very bad situation. I mean, their whole culture isn't perfect, you know, the way they act to women, or the whole, families and respect, and all those things are holding them back. But the main idea is good. They shouldn't give up. יותר קשה. לשים את עצמכם במקום, בנעליים של הפלסטינאים, לרגע, בראש, אוקיי? מה אתה חושב שישראל עושה לא נכון? וואו, אני נורא פטריוטית, אז קשה לי... כאילו, אבל זה כאילו... thought experiment, כאילו... את יושבת בשטחים, את עובדת באיזשהו מקום, לא שוב. מה את חושבת? את מסתכלת על הישראלים, מה הם עושים לא נכון? אני נורא פטריוטית, אני לא חושבת שהם עושים משהו לא נכון, אני חושבת שהם פשוט מגנים על ביטחון המדינה שלהם, כמו שלכל מדינה יש זכות להגן על הביטחון של אזרחיה. וזה לא קונפליקט חדש, זה משהו שקיים כבר המון שנים, עוד מאז שמדינת ישראל הוקמה. ולכן אני חושבת שלכל מדינה יש את הזכות להגן על עצמה. אבל חייב להיות משהו שלא עושים נכון, כאילו מה... אני יכול להגיד על ההורים שלי שדברים שהם לא עושים נכון. אני חושב שהיחצון של המדינה כלפי שאר העולם הוא לא נכון. ופה הטעות שלהם, צריכים לחזק את התחום הזה. מה זאת אומרת? כמו מה? תן דוגמה. איך שאנחנו מוצגים בעולם, מבחינת כלי תקשורת זרים, ואיך שאנחנו מחצנים את עצמנו. אנחנו צריכים לעבוד על זה יותר. אוקיי. זה לא בדיוק מה זה, אבל אוקיי. נגיד, אתה עדיין פלסטינאים עכשיו. מה הצד שלכם, הפלסטינאי, עושים לא נכון? מה הצד שלנו? מה הצד של הפלסטינאים שעושים לא נכון? קודם כל שהם צריכים להחליף את הממשלה שלהם. למה? לממשלה שקצת עם ראש פתוח ופחות סגורה על חוקי הקוראן. פחות שמרנים, פשוט להיפתח לעולם ולרעיונות החדשים ולא להיסגר. אוקיי, אתה יכול לתת דוגמה? אם זה לקבל את הזכות שיש עוד עם ואי אפשר לזרוק אותו למים והוא נמצא כאן והוא לא ילך, ולהשלים זה פשוט לקבל את זה מאשר ללכת סחור ולא לעשות שלום. תשים את עצמך בנעליים של פלסטינאים. מה אתה חושב שישראל עושה לא נכון? זה לא נכון שלא יורה בהם אחד ומעמיד אותם כמו שעשו לסודנים שהלכו למצרים, ירו בהם, פרקו להם את החלקים, ופה הלכו, הגיעו אותם לפה לך תל אביב, והם תראה מה הולך בדרום תל אביב. ואנחנו עובדים איתם פה, אנחנו יודעים מה אנחנו מדברים. אם לא הולכים איתם קשה, אין לכם, עולים עליך. אוקיי, אז מה הצד שלהם עושה לא נכון? מקטנות אחים, מעמיסים עליהם שנאה, מקטנות, מעמיסים עליהם שנאה כמה שיותר. מראים להם את החיילים בצד הכי מכוער שיש. וזהו, הם גודלים לזה, הם שונאים את זה בנשמה שלהם. לא יעזור. אתה לא חושב שאנחנו גם? לא. כמו שאמרת, אנחנו צריכים לראות בהם... אנחנו לא התפוצצנו ברחובות, לא התפוצצנו, לא שחטנו תינוקות, כמו שהם עשו לפוגל למשל, דוגמה הכי קטנה. לא עשינו, לא נכנסנו להם בשכונות, לקחנו צינורות של גז, ניסינו לפוצץ. לא עשינו את כל הדברים שהם עושים, כל הדברים הם עושים. יש צבא שהולך עם צבא וזה, אין פעמים לי לכם, זה בעיה, אתה מבין? תשים את עצמך בנעליים של הפלסטינאים. מה אתה חושב שישראל עושה לא נכון? אני חושב שהדבר היחיד שישראל לא עושה נכון זה מדיניות ההסברה שלה. לא נכון. שזה לא נכון.
אבל רגע, זה מה שאתה חושב כישראלי. עכשיו אתה פלסטיני. מה אתה חושב מהמבט שלהם, ישראל עושה לא נכון? הם המבט שלהם, הם אומרים שאנחנו לא נותנים להם להכניס סחורות לעזה ולא נותנים להם לעבור במעברים, אבל הם צריכים להבין שאנחנו עושים את זה ממניעים של ביטחון, שאנחנו לא יכולים להכניס להם ספינות, כי הספינות מגיעות עם נשק ובמעברים מתפוצצים לנו. ואני יודע שזה סוג של עונש קולקטיבי, אבל זה מה יש. אוקיי, אבל עכשיו אתה פלסטיני. אוקיי. אתה לא ישראלי. אז מה אתה חושב שישראל עושה לא נכון? אם אני כפלסטינאי מהשורה ולא מעניין אותי כל המלחמות והדת, אז כן, אז היה קשה לי. והיה קשה לי שאני לא יכול לעבור ולקבל טיפולים רפואיים וכל דברים כאלה ואחרים. אבל... אז מה אתה חושב שהצד שלך, פלסטיני, עושה לא נכון? משתמש בטרור כנגד, לא, מעילה כנגד חיילים, שזה גם מבחינתי כישראלי לא בסדר, אבל נגד נשים וילדים, מפציצים יישובים, שזה לא קשור לצבא בכלל. וזה דברים שלא מקובלים על הדת. תשים את עצמך בנעליים של הפלסטינאים, לאיזה רגע. מה את חושבת שישראל עושה לא נכון? מהמבט הפלסטינאית. שהכל נעשה בכוח. הם כל הזמן מגיבים, צה"ל לפחות לדעתי, בכוח כל הזמן. לא בהידברות, לא בניסיון לעשות את הדברים, לשבת למשא ומתן. הם כל הזמן, כל תגובה שלהם, גם אם הם נגיד שולחים עלינו טילים, ואני גרה באשדוד, המשפחה שלי גרה באשדוד ואני ספגתי מזה, התגובות הן תמיד כוחניות, ולדעתי אפשר לעשות את זה בדרך אחרת. מה נגיד, את עדיין פלסטינאית, מה העם שלך עושה לא נכון? חנך לשנאה. נכון, מחנכים את הילדים, ילדים לא נולדים עם תחושות שנאה, הם מלמדים אותם ככה. וגם אנחנו עושים את זה. גם אנחנו? גם אנחנו עושים את זה, גם ישראלים עושים את זה. עושים את זה? כן, חלק. Put yourself in the place of Palestinians. Don't you think what Israelis are doing is wrong? Certainly not. Why? Because it was our place at first, and there's no solution in this current time for the Palestinian and the Israeli conflict. Okay, but let's say, really, think about it. You're Palestinian, Yeah. but you know what you already know as an Israeli. What would you do differently? As a Palestinian? Yeah. I can't say for sure I'll do anything different. That's why I said before that the conflict is unsolvable. Okay, so you think if you were the person without any, you were the weak side, you would do the same things, Yeah. violence. Yeah. They grow up to that. They live in a time where when you were a year or two, when you were a little boy, you see in front of you soldiers who were shooting at you, and my parents teach me that the army is against us, and they grow the kids to be violent. So it's unavoidable. But you're saying if they had won the war in 1948 and you were the person who wants there to be Israel instead of Palestine, you would be doing the same? It's different because it's two camps. You can I can answer the question because if I was from Palestine in '48, I was growing up in another mentality and in another way, and they grew up in violence. We grew up in loving our country and serving the country and protecting our country, and not to be against others. They're taught to be against others. They're taught to be violent, and by their Quran or whatever, they grow up different. We are
we are for peace. We are for Sahal means IDF means Israeli Defense Force, not attacking. And But you're saying if it was the other way around, you would be the same, you think? I will be the same because I was You taught yourself. the same. Okay, you yourself. Because I was growing up the same. Okay. And they need to change what they think from the parents and from the grandparents. That's the problem. All the way of thinking in the hundreds of years is violent. That's the problem. תשים את עצמך במקום של פלסטינאים. מה אתה חושב שישראל עשה לא נכון? את המדינה. אוקיי, אז ישראל לקחו את המדינה שלהם. זה קשה? אוקיי, אז מה אתה חושב שהם עשו לא נכון? ואתה עדיין פלסטינאי. מה? מה זאת אומרת הדרך שלהם? איך שהם רוצים את המדינה, זה לא נכון. תסביר מה זה דרך, כאילו. זה אנשים בחו"ל, הם לא... מה זאת אומרת? אנשים בחו"ל? כן. אז צריך לייצג את ישראל. מה? אתה מייצג פלסטינאים. אתה מייצג את סודן. לא, זה לא... נו, אז מה הדרך הלא נכונה? שהם לא יכולים לקבל את המקום הזה. לא, אבל מה הם עושים? מה זה הדרך שלהם שזה לא נכונה? במה? אלימות, על מה מדברים? אלימות, אבנים. אלימות? כן, על הפנים. אבנים? על הפנים. אבל אתה פלסטינאי? אני פלסטינאי? אתה בראש של פלסטינאי. אתה בראש של פלסטינאי עכשיו. הבנתי. איזה יהודי מרביץ לך מהפנים? לא, בגלל השם. לא, אבל בסדר. אם אני פלסטינאי, אז מה אני צריך לעשות? לא, כן, מה אתה חושב שהצד שלך לא עשה נכון? אפשר לחשוב על זה? כן. כן. אני חושבת שקודם כל הצד הלא נכון הראשון שלהם זה שב-47 ו-48 שהייתה להם אפשרות להקים מדינה, הם ויתרו, אוקיי. ועכשיו הם מתנהלים לא נכון, שהם פועלים בדרך של אלימות וטרור, ואז אף אחד לא רוצה לבוא לקראתם כשהם מתנהגים ככה. ואת אומרת זה בתור... והם מציגים אותנו לא יפה בעולם. והם מציגים אותנו לא יפה בעולם. כן. מה זאת אומרת? אנחנו מציגים את הישראלים, אם אני בראש של פלסטינאי. אז מה זאת אומרת לא יפה? כאילו, תני דוגמה. כל התמונות האלה שהן מפוברקות, שרואים רק חצי תמונה, שזה נראה שחיילים של צה"ל עושים דברים, שזה בכלל לא ככה. אוקיי, אתם חיילים? או הייתם חיילים? עוד מעט. עוד מעט. עוד מעט. אוקיי. טוב, בעוד 3 שנים אני אחזור, אני אבדוק אם זה אמיתי או לא אמיתי. אוקיי? אוקיי. Put yourself in the place of the Palestinians. What do you think Israel does wrong? As you're a Palestinian, what do you think Israel does wrong? Well, that's a difficult question because I can't really put myself in their shoes. I can't answer that. It's too complicated. I think if you put yourself in what they believe, then Well, put yourself in you could still have the same belief system, but put yourself in their shoes in terms of the reality of they live. איך שהם חיים יום יום, כאילו, אבל יש לך אותו values, כאילו. I can't answer this question. Okay, fair enough. Maybe you can answer the second part of it. Okay. Is you're still the Palestinian. Okay. What mistakes do you think your side made? I don't think they do mistakes. They play what's best for them. I'm asking. Yeah, as a Palestinian, As a exactly. That's the idea. Actually, they're playing the game better than the Israelis, I must say. Yeah, they play it better. They know the rules and they Explain how they play better. They use the sympathy. They use the justice sense of the Western people. They use it well. They actually using it. They waving with this. They playing with it. They know how to push the right buttons, and they actually do it extremely well. They actually using every weaknesses that the Jewish people have. What would you say are the weaknesses? What do you mean by that? A sense of guilt, a sense of sensitivity to being minority,
the Jewish people are very sensitive for that, and they are really know how to press the buttons. So I don't see any mistakes they're doing. I do see that they are paying a big price of playing this game, because when they play this game, they pay a big price because they don't get their country, and they postpone it because of their refusal, constant refusal. They're gaining more points. Refusal to what? You mean to any settlement and any range and any, because they keep refusing, they gaining points at the long term, but in the short term they are in bad economy, very bad governing. It's all prices they pay, but on the long term they are winning more and more points. I don't know if eventually they can cash these points, but for as long as the game is running and the points are accumulated, they are still playing better than the Israelis. That's how I see it.